ומה קורה חברים? היום אנחנו בסרטון חדש של לוחם בפיקסלים, כי למה לא? ואנחנו ממשיכים את המשחק הקודם, אז נראה לי אני כבר אתחיל סדרה. פרק 2 של המשחק הכי מעצבן ברובלוקס. אוקיי, אלה כסף, אבל שבדקתי מה אלה באמת, הם הורגים אותך בשלב הזה. ומתתי! איזה מצחיק זה. אז בקיצור אני צריך לעבור את זה מהר כדי לא למות. לא! איך? טוב. נעשה את זה ככה. לא! לאט לאט אני הופך להיות פחות טוב בזה, נראה לי. אז אוקיי, אני בינתיים טוב. לא! איך? אוקיי, סבבה. אז אני צריך לעשות את זה ככה. אוקיי? נראה לי עכשיו. לא! איזה הגיוני! אוקיי, אז אני צריך ללכת ככה. לא! אני לא יודע מה אני כבר עושה, אני כבר 1:07 כאן, ואני לא מבין. איך? אוי! אוקיי, אז הבנתי. המדרגה השנייה היא כאילו הכי בטוחה. הנה, אתם רואים? אוקיי. לא! אז הבנתי. לא נראה לי שהבנתי. אני אלך. כבר הצלחתי את השלב הזה פעם אחת. פשוט זה לא הוקלט אף פעם לסרטון שהצלחתי, ועכשיו אני אעשה אותו שוב בשביל הסרטון. אז אוקיי. לא! לא! אוקיי. לא! כבר 2 דקות אני יושב על זה. אוקיי. לא! מה זה? זה לא הוגן. אני אעשה עד שאני אעבור את השלב הזה. אוקיי. הנה, אני יושב על השלב. הנה. יש! 2:30 שניות. בום! הבנתי. זה ממש קל, חברים. ממש... אז כאן זה הליכה הפוכה, הבנתי. הבנתי. אוקיי, אז זה היה ממש קל, אבל אני לא אוהב את זה. הנה. הנה, כאן זה רגיל. אוי, זה היה מפחיד. מה? לא הבנתי. הבנתי. אז הולכים לכאן, קופצים. אוקיי. לא! אוקיי, אז הבנתי מה אני עושה, הבנתי. בום! לא! אוקיי. ככה. בום! אוקיי, אז לנו כבר 4 דקות בהקלטה. אוקיי, אנחנו הולכים בינתיים רגיל. הבנתי מה לעשות. אוקיי, אז הולכים לכאן, אבל צריך להמשיך. לא! שים ככה. נראה לי אפילו היוצר של המשחק לא מצליח לעשות את השלב הזה. אוקיי. וזה עוד שלבים קלים! אני רק בלבל השלישי כאילו. לבל שני של לבל שלישי. משהו מוזר. לא הבנתי, מה הבעיה? למה אני מת כאילו?
אוקיי, סבבה. אההההה, כה מצחיק. כה מצחיק. חברים. בום! עשיתי את זה בדקה ו18 שניות, חברים. אז נראה לי אני טוב. מה? אוקיי, זה היה די קל אני חושב. לעומת דברים אחרים זה די קל. הרבה זמן לא היה לי דברים כאלה. הבנתי. לא! אוקיי, אוקיי. אני משתגע כאן. אוקיי, אוקיי, ככה, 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 ככה. לא. אני מתעצבן, חברים, אני נו, מה? עשיתי את זה בסופו של דבר. בסופו של דבר עשיתי את זה. הבנתי. העולם הפוך עכשיו. נו מה? אין לי כוח לעולם הזה. למה זה עולם הפוך? יש ירון, אני אהפוך את הראש שלי. נו מה? למה זה? למה? אני מתעצבן כאן. אוקיי, ככה. בום! אני עושה מזה איזה 1000 שורטים מהשלב. די. אוקיי, 1, 2, 3, 4, 5. עשיתי את זה. הבנתי מה לעשות. אז הולכים לכאן, ועכשיו לכאן. אוקיי? טוב, אז עכשיו אני צריך כאילו לבוא לכאן, להיות כאן. עכשיו אני דורך, זה יורד למטה, זה עולה, נכון? עכשיו אני הולך לכאן בחזרה, עכשיו הולך לעלות עוד אחד, לא לעלות עליו. עכשיו הולך הנה. בום! טוב, אז תודה חברים, ונתראה בסרטון. סתם! יאללה, רק עושים את זה וזהו. אז חברים, תודה רבה שצפיתם בסרטון, ויאללה, ביי.